לא, בוא נעשה את זה אחרת. במקום להגיד, אתה מורכב לכמה, נגיד בתוכך יש כמה. אתה עושה דבר רק הפוך, תקשיב. טוב. בתוכך. שאולי תקשיב זה... לא, בוא נעשה הפוך. במקום להגיד, הוא אומר, מה זה אני כמה? איך אני כמה? לא, אתה לא כמה, אתה אחד, אבל בתוכך יש כמה. תקשיב. בתוכך יש כמה תפיסות מציאות. יש תפיסת מציאות אחת בתוכך, שלא מבדילה בכלל בין שניהם. התפיסת המציאות הזאת לא נמצאת איתנו יותר מאשר לא נמצאת איתנו פה. בנוסף, ויש גם בתוכי את החלק הזה שלא מבדיל בין שניהם, והוא לא מדבר איתך יותר מאשר כן מדבר איתך, הוא גם מדבר גם לא מדבר. יש בתוכך חלק אחר, שכן מבדיל בין שניהם, אבל חושב שזוכר שאין הבדל. הוא מבין וזוכר שאין. אז הוא אין לו נגיד שאלה. יש בתוכך, אבל בתוכך אתה אחד, לא הרבה, אתה רק אחד. יש בתוכך הרבה חלקים, ואחד מהחלקים בתוכך חושב שיש הבדל, ושהוא עושה, ופועל, וזה וזה. בפרספקטיבות? בתוכך, כן, בתוכך. וכשאני מדבר ואומר, לך, תתאמץ, זה לאותו חלק בתוכך שחושב שהוא עושה, ופועל, והוא להתאמץ. ונכון, ששאר החלקים בתוכך, שחושבים, רגע, אני גם בכלל לא יכול להתאמץ. נכון, החלקים האלה לא דיברתי עליהם. איך הם מסתדרים? אבל מה, אמרת, אבל זה הכל כמו דיני, זה חלום, אם אני מבין. עוד פעם. לא, אבל גם החלק הזה. ככה לך, זה אתה. זה אתה, יש לך ארבע חלקים. אבל החלק הזה לא מיותק, החלק הזה, בלי לך מדבר על החלק בתוכי שחושב... נכון, שניהם שומעים. תקשיב. כשאני מדבר איתך, יש לך כמה חלקים. כשאני מדבר, כל החלקים שומעים. חלק אחד שומע ולא אכפת לו מה אמרתי. חלק אחד אחר שומע ומבין מה אמרתי, וחלק אחד אומר, רגע, אני מבין מה אמרתי, אבל זה לא מסתדר לי. נכון, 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 נכון. החלק שחושב שהכל אחד, לא משנה לו מה אמרתי. חלק שחושב שהוא עושה לו פועל, אומר, הנה, אמר לי מה לעשות. והחלק בתוכך שאומר, רגע, אני מבין שאני קיים, אבל אני מבין שאין לי בחירה. אומר, רגע, אבל איך זה מסתדר, אבל אין לי בחירה, מה הוא רוצה? נכון, נכון, וזה לא מסתדר באמת. מה שאני אומר, באמת לא מסתדר. עם החלק מתוכך שחושב שיהיה לו בחירה. נכון. אבל אני מדבר על החלק שחושב שיש לו. חלק, תקשיב, תגיד לחלק מתוכך שחושב שיהיה לו בחירה, לא דיברתי אליו. בסדר? שאלה איזה חלק מקשיב. זה נכון, זה נכון, אבל יש מתוכך. זהו. זה מה שאני מסביר. אבל החלק שאומר שאין בחירה, אז אני אומר, מה אתה עושה? אתה אמרת שזה כל קשקול. אבל יש את כל החלקים בו זמנית כל מה. מה, אחרי שאומר שיש בחירה, אני אומר, אבל תשתגעת ואין בחירה. נכון. אז מי אומר, אז מה עכשיו? גם, יש דיסוננס. תקשיב, תקשיב. יש בתוכך, יש בתוכך, דרך אגב. יש בתוכך כמה חלקים, ורצוי שתעשה ביניהם שלום. עכשיו, איך עושים שלום בין כל החלקים שבתוכך? על ידי שעושים ביניהם מלחמה. אתה צריך לתת להם לריב אחד עם השני, עד שהם יארגו אחד עם אחד את השני, ומי שישאר אחרון, הוא המנצח. בדיוק. אם אף אחד לא יישאר, עוד יותר טוב. אם כולם יישארו, פצועים רק שלא יפרו אחד לשני. לא, אני מדבר ברצינות, אני לא צוחק איתך. עכשיו אני אתן לך פרספקטיבה עבורה. רבי נחמן אמר, השלום מגיע אחרי שיש מלחמה. יש את המלחמה של השדים, הם רבו כל כך הרבה, הרגו אחד את השני, ואז נהיה שלום. אתה צריך שכל החלקים בתוכך התחילו לריב אחד עם השני. יש לי בחירה, אין לי בחירה, אין לי בחירה, יש לי בחירה, עד שאתה לא תדע בכלל, קיים לא קיים, לא תדע שום דבר, ואתה נגרם השני. ועכשיו אתה מדבר על החלק בתוכי שהוא חושב ש... עכשיו אני מדבר, עכשיו אני מדבר לך, שיש בתוכו מריבה בין החלקים. בכל זאת, יש לך שאלה. אתה מדבר על החלק בתוכי שחושב שעדיין שהוא בוחר? כי מקודם יש חלק בתוכי שאומר... לא, לא. אני הרי מובן. אני לא מדבר לחלק שבוחר, אמרתי משהו אחר. כן. תקשיב, אני לא יודע לאיזה חלק אני מדבר. מה שאתה חושב? לא, אבל זה חשוב שתישאר עם השכל. כאילו, אתה מדבר... אני רוצה להסביר לך משהו. אני רוצה להסביר לך משהו. אתה... זה לא קשור. אני רוצה להסביר לך משהו. אתה מעלה בעיה רצינית. אתה מצפה שכשאני אגיד משהו, שתוכל להכניס אותו ולזדות איתו עד לסוף לראש. אין אפשרות כזאת. נכון? אתה מעלה בעיה מהותית יותר. אתה אומר, תראה, אני רוצה שכשתגיד לי משהו, שאני אוכל להסכים איתו, ושזהו. אין כזה. כל מה שאני אומר לך, הוא לא מוחלט. לא, ושזהו עד הפעם הבאה, אבל אפילו עד הפעם הבאה. תקשיב, אל תתחכם, אתה הבנת אותי. אני אומר לך מראש, כל מה שאני אומר, זה עם חסרונות. אני לא יכול להגיד לך שום דבר מושלם.
כל מה שאני אומר, יש צד שאומר שהוא לא נכון. בסדר? הוא אומר לך בראש. בסדר? אז אל תצפה שהכל יתאים. הוא רוצה שכשאגיד לו משהו, הוא יוכל לקבל את זה. אבל אין אפשרות כזאת. אבל כל דבר יש לו היפוך. נגיד, חתך, היפוך. היפוך. אין לזה פתרון. אין לזה פתרון. אני שומע את השאלה. אתה מצפה, בוא נחל, אתה מצפה לקבל תשובה שאומרת, הנה זה ככה, וזהו. אז אתה אומר, הנה, נסתדר לי. לא, לא. כל מה שאני אגיד לך, יהיה בתוך אחר החלק שיגיד זה לא נכון. אני מצפה, אני שומע אותך, אני מצפה שוב, ולא יודע אם זה נכון, להביא את המערכת. להביא את המערכת, אתה מצפה, אתה רוצה להביא את המערכת בצורה מוגדרת. אתה אומר, תן לי הסבר, שכשאני אבין אותו, הבנתי את המערכת. אין כזה הסבר. אבל המערכת בנויה מאיזשהו... אין חוקיות מסוימת למערכת. אתה עכשיו משקר, למה? מה אמרת? המערכת בנויה מחוקיות מסוימת, אתה בטוח? לא. אז למה אמרת? תקשיב, המערכת לא בנויה מחוקיות מסוימת. אין חוקיות מסוימת למערכת. היא בנויה מערבוב של כל החוקים בבת אחת. אין חוקיות מסוימת, אין איזה חוק. הנה, זאת החוקיות. אין כזה חוק. לא, לא יכול, זה פה זה... מה? אז מה יש? את כל החוקים בבת אחת. תחשב על חוק. כן. תחשב על ההיפוך שלו. שני, אתה רוצה לדעת מה החוק של המערכת? שני בבת אחת. זה החוק. אתה רוצה חוק? הנה, זה החוק. דבר ביפוחות... אתה מניח שיש איזה חוקיות. אתה אומר, אני רוצה להבין את החוקיות. אין חוקיות מוגדרת. אין כזה. אין כזה. תמיד יש את ההיפוך, את החוק הנגדי. אז אני אסביר למה זה חוקיות. מה? זה חוקיות. אני יודע, אני אמרתי לו שזה החוקיות. חוקיות היא שאין חוקיות מוגדרת. לא שאין חוקיות, שאין חוקיות מוגדרת. יש חוקיות שהכל בבת אחת. זה החוקיות. כל פעם שאני רוצה להבין משהו, זה בעצם חיפוש של חוקיות. נכון. אז כל פעם שאתה רוצה להבין, נכון, נכון, ולכן, כל פעם שאתה מנסה להבין משהו, אתה באמת מאבד כלשהו חוטא לאמת המוחלטת. כי אם אתה אומר, אני רוצה להבין, אתה בעצם אומר, אני רוצה למצוא אמת יחסית. ואתה מתרחק מהאמת המוחלטת, נכון? לרצות להבין את האמת, פירושו לשקר. עוד פעם, למה כשאני רוצה להבין, אני רוצה אמת יחסית? להגיד, אני רוצה להבין משהו, פירושו אני רוצה למצוא משהו מוגדר. ואז אתה מתרחק מהמוחלט. כשאבל המוחלט הוא... לא מוגדר. אין מוחלט. אז איך אני מתרחק מהמוחלט שאני מנסה בכלל? כשאתה אומר, אני רוצה משהו. כשאתה אומר, אני רוצה להבין משהו, תרחקת מהמוחלט. אבל אמרה שאין מוחלט. לא, המוחלט הוא אין. אין מוחלט פירושו, האין. האין הוא המוחלט. האין הוא החוקיות? האין. הוא המוחלט. אין מוחלט פירושו, האין שווה מוחלט. מוחלט שווה אין, אין שווה מוחלט, אין מוחלט, מוחלט אין. אין לך למה להשוות אותו. אז כל ניסיון שלי להבין זה בעצם מרחיק אותי מהמוחלט? כל ניסיון שלך להבין דבר מוגדר, מצד אחד הוא מרחיק אותך מהמוחלט, כי המוחלט לא מוגדר. מצד שני הוא מקרב אותך למוחלט, כי אם תבין עד הסוף, תגיע למוחלט. אם אתה מתאמץ להבין, אתה אומר, טוב, מספיק לי. איך שאמרת, אני רוצה לפחות שלעכשיו שאני אבין. כן. אז אתה תמיד תישאר אליי בסדר. אני פעם אחת רוצה להבין עד הסוף. אז על הסוף הזה, אתה תראה את המוחלט. תראה, כשאתה נמצא במקום שאתה צריך להיות, ואתה מתחיל לנוע, אתה מתרחק מאיפה שאתה צריך להיות. נכון? אבל אם אתה תנוע במהירות אינסופית, אתה תישאר באותו מקום. תבין את הנקודה. אתה עכשיו נמצא במושלם. אתה יודע מה המצב המושלם? איך שעכשיו. אתה אומר, בוא נשנה. שנה, אבל עד הסוף. עד הסוף תחזור אותו. אני אחזור עד 5 דקות אחורה, אז אני בכלל לא אומר בוא נשנה. כאילו מישהו, יש לי, אני בכלל, אני לא אומר בוא נשנה. זה פשוט, יש לי מחשבה, שאומרת, לך תשנה, ואז אני חווה את זה, כן, אני רוצה... תקשיב, אני מתייחס רק לשאלות שבועות ממך, לך יש שאלות. כן, זה... אמרת, לא אני שואל. אמרת, זה מישהו אחר שואל. לא, זה עובד, לא, כי אם אתה משחק את המשחק, זה לא אני בכלל, זה הוא עושה שם את זה.
אז אני לא, אני לא עושה את השיחה, אני מזדהה תוך כדי שיחה, אני פעם לוקח מפה, פעם לוקח מפה, אני... זאת אומרת שאתה מנסה לטעטע בעצמך, אתה מצד אחד אומר, זה לא אני, אבל זה כן אני, אבל זה לא אני, כן אני. אז תקשיב, שתחליט, אני אתרגל ללכת ברצינות. עכשיו בוא נמשיך בנושא הזה, בסדר? עכשיו תקשיב. בכל מקרה, הדבר הברור ביותר בעולם, זה שהעולם קיים. כאילו, כשאתה מדבר עם מישהו, זה מתוך נקודת הנחה שהעולם קיים. שהמציאות קיימת. אבל הבן אדם לא קולט שמה זה המציאות? המציאות זה הכל. כאילו, אני אחד מהכל. אבל אם המציאות קיימת, זאת אומרת שמי אני בכלל? אני חלק מהמציאות. אז אם המציאות קיימת ואני חלק מהמציאות, אז איך יכול להיות שאני בחירה אם אני חלק ממשהו? איך יכול להיות בחירה אם אתה חלק ממשהו? איך? למה לא, אתה חלק ממשהו, עדיין תופיע, מה הבעיה? לא, חוויה של בחירה יכול להיות לך. אז מה אתה שואל? האם באמת יכול להיות שאתה אחראי לתהליכים? האם יכול להיות שאתה יכול לקרוא למשהו לגיעות? אני כן, אני יכול להיות שאני בורד ואני אחראי על ההתברגית שלי, אני יכול להתברג ויכול לא להתברג, מה הבעיה? זה אם אתה חלק, אבל לא מחובר ב-100%. אתה יכול להגיד, נכון שכרגע אני חלק מהגלגל, אם אתה יכול לצאת. לא, נכון? לא. נכון, נכון? לא, אתה שואל נכון? לא, לא נכון. אני יכול להיות, אני יכול להיות בתוך הגלגל, בורא, שכשהגלגל מסתובב ישר, לא, אני עכשיו רוצה לסובב אחורה, פוף, ככה אני רוצה, כי זה, אני יכול את זה. מה שאתה רוצה, אתה יכול להגיד על דבר שהוא חלק, אבל לא ב-100%. נסביר? נסביר. יש לנו גלגל, יש לנו בורא בגלגל של הרגל. עכשיו, בעין זה נראה שכשהגלגל מסתובב, הבורא חייב להסתובב איתו. הוא אומר לא. הבורג יכול להחליט שהגלגל יסתובב לפה, אני רוצה להסתובב לשם, אני רוצה בכלל לקפוץ החוצה לטייל. גם יש מלא ברגים, יש מלא ברגים, שהוא עזב, לא ברגים, הוא רוצה לצאת החוצה. הרכב רוצה שיסתובב לשם, אני רוצה ללכת לטייל. זה נכון על כל דבר. האצבע שלך יכולה להחליט, לא רוצה להיות פה, ללכת לשם. אבל אתה מחובר ב-100% למציאות. אין לך לאיפה לברוח, כאילו ביחס לדבר יחסי... אם אנחנו עושים, תסתכל, אם אנחנו מסתכלים על משהו יחסי ביחס למשהו יחסי, בורג ביחס לרכב, זה מצומצם עם סוף, זה מצומצם עם סוף. הם יכולים להיות מחוברים, יכולים להיות נפרדים. אבל אם אנחנו מדברים על משהו שמחובר לאין סוף, אין לו שום אופציה לצאת החוצה. אין לו אופציה. אתה לא יכול לעשות שום דבר כדי לצאת למציאות. אין לך שום אופציה לצאת למציאות. לא משנה מה תעשה, אתה בתוך המציאות. אני מסכים שאתה רוצה. אתה לא חושב לי להסתובב הצידה, לאיפה מי זה הצידה? כדי שאתה תסתובב הצידה, אני חושב שאני אסתובב אותך הצידה. אתה לא מבין שכל מה שאתה עושה זה תוצאה של משהו אחר, אתה לא מבין את זה? אני מבין שיש פרספקטיבה, אני אומר, למה לא... האם אתה מבין שכל מה שאתה עושה, או, רגע, אני כבר אומר משהו אחר. כל מה שאתה עושה, או שזה תוצאה של משהו אחר, או שלא.